בוקר אוקיי, טוב, רבי אהרון. בוקר טוב, הנה אנחנו אל מתחילים. תשכח, אל תשכח עברית, למה יש לנו פה חבר שלא מבין צרפתית. אין בעיה, בסדר גמור. On commence בעזרת השם פרק ג' aujourd'hui. אנחנו מתחילים פרק ג', פרק חדש, והחובת הלבבות מתחיל ואומר ככה, אידי קמצא. 5 הקדמות הם שאם אדם מבין אותם על בוריין ומאמין בהם באמת, אז ביטחונו באלוקים הוא שלם. עכשיו הוא יגיד, כדי שבן אדם יפתח באמת בהשם. Pour qu'un homme il ait une vraie confiance totale en Dieu, il faut qu'il ait 5 choses en lui. צריך שיהיה לו 5 דברים. מה 5 דברים? C'est quoi les 5 choses? ההקדמה הראשונה, la première chose qu'il te faut chez toi, שיאמין האדם שיהיה ברור לו, שנמצאים אצל האלוקים 7 התנאים אשר אם הם נמצאים אצל זה שבוטחים בו אפשר לפתוח בו. וכבר הזכרתי תנאים אלה בפרק הקודם והוכחתי מהפסוקים שנזדמנו לי שהם נמצאים אצל האלוקים ואלו אין. עכשיו הוא יעשה בחזרה, maintenant il va revenir. Il dit première condition c'est d'avoir les 7 conditions. תנאי ראשון צריך שיהיה 7 התנאים שראינו. נכון? ראינו 7 תנאים שצריך אצל בן אדם, qu'on a besoin chez quelqu'un בשביל לפתוח בו, pour avoir confiance en lui. אז עכשיו הוא אומר, בוא נחזור על התנאים האלה, ונו, on va revenir sur ces תנאים האלה. הוא מתעקש, אנחנו רואים כבר איזה 3 שיעורים, 4 שיעורים, הוא רואה déjà 3-4 cours, שהוא מדבר רק על זה, qu'on parle que de ça. ולמה? pourquoi? כי הבן אדם, אם הוא יכניס את זה בתוכו, il va rentrer ça en lui, אז הוא יודע, il sait très bien, שהוא לא יכול לפתוח בשום נברא. Il peut avoir confiance en aucune créature, חוץ מהקדוש ברוך הוא, hormis Dieu. attention, אנחנו לא אומרים עכשיו להיזהר, אנחנו לא אומרים עכשיו לסמוך על אף אחד, לפתוח באף אחד, כולם נוכלים, tout le monde est des voleurs, tout le monde est des voyous, n'avoir confiance en personne. לא, זה לא הנקודה. הנקודה היא שאתה יודע בתוכך, quand tu vas savoir vraiment au fond de toi, שהבן אדם שממולך, la personne qui est en face de toi, כמה שהוא ירצה לעזור לך, combien même il va vouloir t'aider, הוא לא יכול, il peut pas. ודבר ראשון, הוא אומר, et la première chose, il dit pourquoi? התנאי שהבורא יתברך מרחם על האדם יותר מכל מרחם, parce que tu sais très bien maintenant que même quand je t'ai dit, si tu vas trouver quelqu'un qui a de la pitié pour toi, גם אם תמצא חבר שהוא מרחם עליך, אז אתה תרצה לפתוח בו, אתה תרצה לסמוך עליו, tu vas vouloir avoir confiance en lui. אתה יודע שבתוך הלב שלו, tu sais que dans son cœur, הבן אדם הזה אוהב אותך, איתם. הבן אדם הזה מרחם עליך, il a de la pitié pour toi. נכון, אמרנו כמה פעמים, on a dit plusieurs fois. אם אתה צריך עזרה, si tu as besoin d'aide, למי תפנה? qui tu vas aller voir? מישהו ששונא אותך, quelqu'un qui te déteste? לא, אתה תלך לראות בן אדם שמרחם עליך, tu sais quelqu'un qui a de la pitié pour toi, qui a de la peine pour toi, הבן אדם הזה הוא ראוי לעזור לך, il sera apte et il voudra t'aider. אבל, הוא אומר, אבל מה שאתה לא יודע, ce que tu ne sais pas, שהקדוש ברוך הוא מרחם על האדם יותר מכל מרחם. אתה יכול לקחת את כל הרחמנות של כל הבני האדם ביחד. Tu peux prendre toute la miséricorde et toute la pitié du monde entier pour toi. Ouais, ce n'est pas autant que la miséricorde que Dieu il a envers toi. כל הרחמנות של כל העולם ביחד זה לא הרחמנות של הקדוש ברוך הוא כלפיך. אז אם אתה מבין את זה, si tu comprends ça, שאתה בוכה לקדוש ברוך הוא, quand tu pleures à Dieu, אתם יודעים פעם אחת, דרך אגב, אני אספר לכם סיפור קצרצר, je vais raconter une petite histoire. היה לי תקופה, זה היה לפני שנתיים, משהו כזה, il y a 2 ans, 2-3 ans, מצאתי את עצמי במרבולת, je me suis retrouvé dans un tourbillon, בתוך ממש סופה כזאת של מלא לחץ, beaucoup de tension. בעבודה, au travail, בפרנסה, dans la פרנסה, ממש הראש שלי, ma tête, je savais plus où mettre de la tête. לא ידעתי כבר איפה לשים את הראש. ואיזה יום הייתי צריך להזכיר דירה. Je devais me débarrasser en réalité d'un appartement. כן? שהיה עומד עליי, c'était ici. והייתי עובד ככה je travaillais וכל יום, et tous les jours, הייתי הולך ופותח את הדלת של הבית, j'allais ouvrir la maison, והייתי מראה את הבית ומונtre la maison, ואנשים כנראה ראו שהייתי בלחץ, peut-être que les gens voyaient que j'étais en pression,
אז היו מבקשים תנאים, ils demandaient des conditions inacceptables, שאי אפשר לקבל אותם. ואני ככה וזה, ואני רואה עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, et encore un qui vient visiter, et encore un qui vient visiter, et encore un qui vient visiter, ועד שבסוף השתגעתי, בן אדם אחד בא, il m'a dit, אני רוצה את הדירה, je veux la maison, אני צריך, אמרתי, יאללה, אני אזכיר את זה, je vais louer ça, יהיה לי קצת כסף, j'aurai un peu d'argent, je peux un peu sortir la tête de l'eau, אני יכול להוציא את הראש, קצת מהים, כן? והבן אדם אומר לי, טוב, אז אני מתחיל עוד חודשיים, je commence que dans 2 mois, ותיווך, אני משלם עוד חודש, et les frais d'agence je paye dans 1 mois. אתה יודע מה, אחרי חודש אני עובד כמו חמור, après 1 mois que je travaille comme un fou, אני מרגיש, je ressens שאין לי מה לעשות, או כן, או שאני נחנק, soit je dis oui, soit je m'enfonce encore plus. ואז אני אומר לבן אדם, אוקיי, je dis à la personne, d'accord, הוא מתקשר אליי אחרי שעה, il m'appelle après 1 heure, il me dit, עזוב, laisse tomber, אני לא רוצה, je veux pas בסוף, החלטתי, j'ai réfléchi, j'ai bien pensé, je veux pas. ואתה אומר, בואנה, מה, זה נאחס. Des fois, tu te dis quoi? Tu te retrouves dans une période, tu as l'impression que tout est black. Alors, t'es poisseux. Ouais, t'as Marie Schmaz? Tu sais quoi ça? T'arrives pas à avancer. T'as le matzliach להתקדם. שום דבר לא זורם. Il n'y a rien qui avance comme tu voudrais. ונפשית נשברתי באותו רגע. À ce moment-là, נפשי, j'ai craqué. Je me suis mis dans ma voiture, הייתי באוטו. ואנשים מתקשרים כדי לראות את הבית, כבר אני לא רוצה להראות את הבית, les gens ils m'appellent pour voir l'appartement, j'ai même plus envie de montrer l'appartement. ואז אני אומר לקדוש ברוך הוא, עם דמעות, je dis à Dieu avec des larmes, je dis à הקדוש ברוך הוא, נו, מה אתה רוצה, qu'est-ce que tu veux? תעזור לי, aide-moi, מה אני יכול, איך אני יכול, comment je peux continuer comme ça? באותו ערב, le même soir, היה פרברנגן, il y avait un פרברנגן. אז מהפגישה האחרונה שלי, de la dernière rendez-vous que j'ai eu au travail, הלכתי להתוועדות, je suis parti au פרברנגן, והיה מיכאל טייב ומיכאל טייב, והוא ראה אותי נכנס ככה עם פנים קצת עצובות, קצת מרירות, il m'a vu rentrer avec un visage un petit peu contrarié, un petit peu mauvais, il m'a dit, מה קרה? Qu'est-ce qui se passe? אמרתי לו, אתה יודע מה קורה, tu sais ce qui se passe, בתקופה האחרונה, ces derniers temps, לא הולך, ça marche pas comme je veux. אז הוא אמר לי, קח לחיים, prends לחיים. Il m'a dit, allez, bois cul sec, תשתה. אמרתי, לא, עזוב, עכשיו סיימתי עבודה, maintenant je viens de finir le travail. Il m'a dit, bois. לקחתי, j'ai bu, שתיתי, הוא אמר, ברכה, הצלחה, הוא עשה ברכות, il a fait des ברכות. Et tu sais, quand tu dis l'Echaim, אתה אומר l'Echaim, כבר, ברוך השם, הראש משתחרר קצת, la tête elle se libère un petit peu, ונכנסנו בפרברנגן, on a fait פרברנגן, והשתבח שמו לעד, שמחנו, on était joyeux, למחרת, בבוקר, le lendemain matin, הכל נפתח, tout s'est ouvert. כל מה שהיה תקוע, tout ce qui était bloqué, למחרת, le lendemain, הכל נפתח, אחד, chose par chose. עצם השמחה, rien que par le fait que tu étais בשמחה. למה אני אומר את זה? pourquoi je dis ça? כי פה הוא אומר, אם תשים את כל הרחמנות של כל האנשים בעולם, si tu mets maintenant toute la pitié, toute la miséricorde de tout le monde entier envers toi, זה לא יותר, ce n'est pas plus, מהרחמנות שיש להשם כלפיך. De la miséricorde et de la pitié que Dieu il a envers toi. כמו שאמרנו אתמול, comme on a dit hier, הקדוש ברוך הוא אומר, il te dit פשוט דבר נפלא. הוא אומר שאם אתה רוצה עכשיו קרוב השם לכל קוראיו, נכון? Dieu il est proche de tous ceux qui sont proches de lui. טוב השם לכל רחמיו, ורחמיו על כל מעשיו. Et Dieu il est bon avec toutes ses créatures. הוא אומר לך לא רק לרעים ולטובים, לטובים ולרעים, כן? הוא עם כולם, il est avec tout le monde. Toi chez toi, tu peux avoir plus de miséricorde. אצלך רחמנות, אם אתה מרחם על בן, t'as de la pitié pour ton fils parce que c'est ton fils. אבל על בן דוד sur un cousin, un peu moins, קצת פחות, כן? ועל מישהו שאתה לא מכיר et sur une personne que tu connais pas,
אתה שומע שצריך לעשות תהילים, t'entends qu'il faut faire des תהילים, אתה לא מרגיש ממש, tu ressens pas maintenant, ok, אתה מרגיש משהו, tu ressens quelque chose, אבל אתה לא מרגיש ממש רחמנות de la pitié, ממש עד כדי כך שאתה כבר לא יכול לעשות שום דבר במהלך היום שלך, au point où tu peux plus rien faire dans ta journée. אז הוא אומר לך, תדע לך, sache une chose. וגם אצלך, chez toi, il y a encore une différence. Les filles à Ben Adam, selon la personne, Imutov aura s'il est bon ou mauvais, Ata terachem alav ou lo. Tu vas avoir de la pitié pour lui, oui ou non, ou plus ou moins. Et c'est la Kadosh Baruch Hu chez Dieu, il te dit, Arachmanut yachigdola mimachatechol l'etaer. Elle est la plus grande que tu peux même pas, que tu ne peux même pas imaginer. Elle est plus grande que tout le monde entier. Ad kedekar et là chez kol arachmanut vechem la shesh le mishu ala adam. Maintenant il continue, velo od. Chez Gam Michou Shemrachem Alecha, même une personne qui a pitié pour toi, ou qui a de la miséricorde pour toi, ou qui a de la peine pour toi, Zerak Biglal Shashem Natan la Adam Azel Rachem Alecha. C'est juste parce que Dieu il a donné à cette personne-là d'avoir de la peine pour toi. Zeyachol Yot Bemikrim Kitsonim, ça peut être dans des cas super extrêmes. Aval, les familles Mataolech la Doar, tu vas à la poste, ou Mataolech la banque, tu vas à la banque, ou tu vas à la mairie, Mataolech la Iria. Ve'ata yoshev mul pkida, tu t'assois devant une secrétaire. Veillez chez Zeyom, shata nofel al pkida, il y a un jour où tu tombes sur une secrétaire. Chez I lo soferet otra mimeter, elle te calcule pas et tu vois qu'elle s'en fiche de ta life. Lo akhpat la ma'chaim shelcha. Vaz ata yoshev, ata menase kacha, shiterachem alecha, tu sais qu'elle a de la pitié pour toi, va te dire, man, yarzor, quoi, je vais revenir, man, oda pas ma route slavisée, quoi, encore une fois, je vais devoir courir pour emmener ce papier-là. Aval zedaf echad, c'est un papier, nous, anishlach lach befax, il faut que je te l'envoie par fax. Lo, ça rire physique. Il faut me l'emmener original. אבל מה, איך אני עכשיו, עבודה, le travail, לקחתי יום חופש, j'ai pris un jour de congé, comment maintenant je vais faire pour, איך אני עכשיו אעשה, לקחת עוד יום חופש בשביל מסמך, pour un papier, נו בבקשה, תעזרי לי להנחה, aide-moi à avoir une הנחה לארנונה, והיא אומרת, אין מה לעשות, זה הנוהל, y a rien à faire, c'est comme ça. ואתה יוצא משם et tu pars de là-bas et tu te dis, moi, איזה בחורה, quelle בחורה, איזה זה, איזה נרס, איזה מה, חבל, לא הייתי... Dommage, j'aurais pas dû passer. Quand elle m'a appelé, chez Karali, הייתי צריך לחכות לאי, j'aurais dû attendre un tel, elle est mieux, elle est plus sympa, יותר נחמדה. Celle-là, elle a dû se lever du pied gauche. היא קמה על רגל שמאל. וואי, זה דביל, qu'est-ce que je suis bête. באותו רגע שכחת, au même moment, tu as oublié שהקדוש ברוך הוא, que Dieu il a décidé, שאתה תעבור דרכה, que tu vas passer par elle, ובסופו של דבר, il תיתן לך לטרוח עוד קצת, elle va te donner de faire des tourbillons et de tourner à droite, à gauche et de revenir, כי השם יודע, parce que Dieu il sait pourquoi. אבל באותו רגע, au même moment, qu'est-ce que tu te dis, אתה אומר, alors, חבל על הזמן, c'est dommage, j'ai perdu du temps. אז הוא אומר, וגם הבחורה שמרחמת עליך, כי a de la peine pour toi, זה הקדוש ברוך הוא שהחליט. C'est Dieu qui a décidé. Yachol Yot chez Baofi Shela dans son caractère, c'est la pire. C'est la pire. Quoi? J'ai loupé beaucoup. Après on te dira. Kitsour, Abachura Azot, Yachol Yot chez Baofi Shela dans son caractère, Yachigroa. C'est la pire. Elle tue son mari à la maison. Yorek Yet et Bala Babait. Aval Botoyom. Ce même jour, Akadosh Baruch Hu il a décidé chez Ata, l'autisbol, que toi tu vas pas souffrir. Et Botoyom il nechmada, les gentils, va t'as ouvert, va remettre, ouais, erkorim lecha, ma t'as biton, quoi t'es biton? Ma, game, abba sheli biton. Mon père aussi c'est un biton. Ma, עכשיו אני, קוראים לי רבינוביץ', התחתנתי עם אשכנזי, je me suis marié avec un אשכנז, אבל הייתי ביטון, moi aussi j'étais un biton. ואז היא מתחילה להיות נחמדה איתך על כמה אתה ג'נטי, ואומרת לך, זה, וכולי, מאיפה אתה בא מצרפת, tu viens de צרפת, ואז היא שואלת השאלה מפורסמת, elle pose la question très connue, מה, אתה מכיר את דוד? tu connais דוד? ואז אתה אומר, איזה דוד? quel דוד? יש 15,000 דוד בצרפת, il y a peut-être 15,000 juifs qui s'appellent דוד, אבל בקיצור, היא מתחילה להיות נחמד, elle commence à être sympathique avec toi, והיא עוזרת לך ואומרת לך, עזוב, לא נורא, c'est pas grave, t'as pas le papier, אין לך, טוב, אתה יכול לשלוח במייל, tu peux me l'envoyer par mail, כן, יופי, בסדר, טק, תוך שעה, en une sata, וסיימת כל, en une heure, t'as tout fini.
ואז אתה מבין שגם הרחמנות, même הרחמנות שבן אדם יכול להיות, qui peut avoir, זה רק אם הקדוש ברוך הוא מחליט. C'est que si Dieu l'a décidé. אז הוא אומר לך, אם היא continue, il dit ça. מהרחמים והחמלה שנתן האל בליבו, כמו שאמר הכתוב, ונתן לך רחמים וריחמך וירבך. השם ייתן בליבך את מידת הרחמנות על אחרים. C'est-à-dire que même quand tu as de la רחמנות, גם כשיש לך, maintenant tu as de la pitié, זה השם נתן לך אותה כלפי אחר, pour ton prochain. וריחמך, ועל ידי כך הוא יתברך ירחם עליך מידה כנגד מידה. כך פירשו חז"ל פסוק זה ולמדו ממנו כל מרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. הרי שהבורא יתברך הוא הנותן בלב בני אדם את מידת הרחמנות על אחרים. אז בקיצור זה אומר שאתה לא יכול לעזור לך, אתה רואה את זה, tu vois des fois, שבן אדם מבקש צדקה, il y en a il demande צדקה, אחד בא לך בטוב, il y en a un il te vient en bien, tu as envie de lui donner, ואחד לא בא לך. הוא עבר חצי שעה אחרי, il est passé une demi-heure après, je sais pas, t'as envie de mettre deux baffes, בא לך לתת לו שתי סטירות. זה לא טוב, פה צריך לעבוד, il faut travailler sur soi-même, il faut aller plus fort que son caractère. אבל מה אתה רואה? Qu'est-ce que tu vois? שהקדוש ברוך הוא, כשהוא מחליט שאתה תרחם על הבן אדם, quand Dieu il a décidé que tu vas avoir de la pitié pour quelqu'un, לא משנה מה, אתה תעזור לו, tu vas l'aider. אז הוא אומר, עכשיו שאתה מבין, שהמרחם היחיד הוא המיוחד, le seul qui peut avoir de la pitié pour toi זה הקדוש ברוך הוא, אז הביטחון שלך כלפיו בו, ton ביטחון, ta confiance en lui, תהיה יותר מחוזק, תהיה יותר חזקה, ça sera beaucoup plus fort. אז אומר עכשיו שהבנת שהמרחם זה הקדוש ברוך הוא, maintenant que tu as compris que celui qui peut avoir pitié pour toi, c'est que Dieu, הוא ממשיך עם התנאי השני, il continue avec la deuxième condition. שלא נעלם מהבורא יתברך איזה דברים הם לתועלת האדם והיגיון מחייב שהדבר כך. שהרי האדם הוא אחד הדברים שהבורא יתברך עשה. Donc il te dit, mi ayachid baolam, qui est le seul qui peut vraiment t'aider, שיכול לעזור לך, רק בן אדם שמכיר אותך, qu'une personne qui te connaît, ומי מכיר אותך יותר טוב מהשם, qui te connaît mieux que Dieu, הוא יודע איזה נפש בהמית יש לך, איזה עם אנימל תשועה, איזה יצר הרע יש לך, כל יצר הרע תשועה, הוא יודע איזה נפש אלוקית יש לך, כל עם דיווין תשועה. אז הקדוש ברוך הוא היחיד שיודע מה טוב לך, c'est le seul qui sait ce qui est bon pour toi. כמה פעמים קרה, combien de fois ça arrivé, שאתה רץ, מפעיל כל הקשרים שלך, tu cours, tu appelles tous les gens qui peuvent t'aider, ובסוף זה לא יוצא לפועל, ça n'arrive pas à sortir la chose que tu voulais, ואחרי חצי שנה, après 6 mois, tu dis, waouh, מזל שלא קניתי את זה, heureusement j'ai pas acheté ça, מזל שלא נכנסתי לעסקה שמה, heureusement que je suis pas rentré dans l'affaire là-bas, מזל שלא עשיתי את המהלך הזה, heureusement que je suis pas mis mon pied là-bas, כן? אבל באותו רגע, au même moment, איך אתה רץ, comment tu cours, איך אתה משתגע, comment tu deviens fou, אז הוא אומר לך, il te dit, c'est exactement ça, זה בדיוק זה, רק הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב לך, c'est exactement ce qui est bon pour toi. Ce qui est bon pour toi, הוא ייתן לך, il te donnera מה שלא טוב לך, ce qui n'est pas bon pour toi, אז בעצם אם היית מבין, גם אתה לא היית רוצה את זה. Si tu comprendrais vraiment, même toi tu n'aurais pas voulu la chose. והוא אומר ככה, אתם יודעים, היה לי לקוח, j'avais un client, שהוא משוגע לאופנוע, il est fou des motos. והבן שלו גם התחיל להיות חולה על אופנוע. Même son fils, il a commencé à être fou des comment ça s'appelle? Fou des motos. ובסופו של דבר, ce qui s'est passé, Laurent, tu as ton micro qui est branché. ואז בסופו של דבר, en fin de compte, ce qui s'est passé... Moi aussi, j'aime beaucoup les motos, moi, je te dis. Ah ouais, t'aimes aussi beaucoup les motos, j'ai compris. אז הוא היה משוגע על זה, והבן התחיל לבקש, et le fils, il a commencé à demander une moto. אז האבא קנה אותו, קנה אופנוע, il a acheté une moto. ושלא נדע, que personne ne connaisse une chose pareille, Misken a Yelad Asateuna, il a fait un accident. Et je ne raconterai pas la suite, vous m'avez compris, et Vantem. Ken Ve'aba Aya à la Ritzpa. Et le père, il était foutu. Foutu de chez foutu. Boto Rega Kshukana lo ata ofnoa, quand il lui a acheté la moto. Ou Amour Liot Ben Adam, il est censé être la personne chez Yodea Achi Tov, chez Mekir et Achi Tov et Ben Cholo.
il est censé être la personne qui connaît le mieux son fils. Et pourtant, il n'a pas pensé à ça. Lama qui ou gvar 50 shana al ofnoa, ça fait 50 ans qu'il voyage sur une moto, il n'a jamais eu d'accident. La femme le yoloteuna. Azomer, il va faire attention, va coller et tout va bien se passer. Azomer le chapeau, ayachid shuyode bidjuk matov lecha. Le seul qui sait vraiment ce qui est bon pour toi, c'est Dieu. Azal te chapes, ne cherche pas à aller plus loin que ce que Dieu y veut. Im Hashem rote, yelecha, Torah. Im Hashem lo rote, lo yelecha, Torah pas. אז הוא אומר, ואין מי שיודע יותר טוב ממי שעשה את הדבר, איך לתקן ולקלקל את הדבר, ואיזה דברים פוגעים בו לרעה, ומה הם גורמי מחלתו ורפואתו, ומה אם הדבר כך לגבי דבר שנעשה על ידי בני אדם, אשר אינם מחדשים על ידי מעשיהם רק את הצורת הזמנית של דבר, אבל אין להם שום המצאה ולא יכולת לברוא את החומר ואת הצורה העצמית של הדבר, אם כן מכל שכן שהבורא יתברך אשר ברא את החומר האדם, את צורתו ואת מבנהו ואת הסדר הרכבתו יש מאין, על אחת כמה וכמה שהוא בלי ספק החכם היודע איזה דברים מעולים לאדם. Donc si on parle d'un homme qui a créé un ustensile, que c'est la personne qui connaît le mieux l'ustensile pour pouvoir le réparer ou pour pouvoir l'arranger, אם אנחנו אומרים על בן אדם שהוא ברא משהו, שהוא יצר משהו, איזה מכונית, והוא הבן אדם הכי טוב, הכי מוסמך לתקן או לשדרג או לשפר או לעשות מחדש של משהו באיזה דבר שהוא יצר, אז על אחת כמה וכמה, alors à plus forte raison, שהקדוש ברוך הוא ברא את החומר, ברא את הצורה, c'est lui qui a créé tout מאין ליש, du néant à la création, אז תסמוך עליו, et confiance en lui. הוא יודע בדיוק מה צריך, il sait exactement ce que tu as besoin. על אחת כמה וכמה שהוא בלי ספק החכם היודע איזה דברים מועילים לאדם ואיזה דברים מזיקים לו ומה הוא טוב עבורו בעולם הזה ובעולם הבא. כמו שכתוב אני השם אלוקיך מלמדך להועיל בדרכך בדרך תלך, ונאמר עוד כי את אשר יאהב השם יוכיח וכאהב את בן ירצה. Et donc comme il est écrit que un enfant, ouais, que Hachem il aime, en réalité c'est l'enfant qui va des fois avoir des remontrances. אנחנו יודעים שאבא שאוהב ילד, אם הוא לא סופר אותו, il le calcule pas, נותן לו טאבלט, il lui donne un tablette, ולא אכפת לו, il s'en fiche, il lui dit קח טאבלט, מהבוקר עד הערב, du matin jusqu'au soir, עד שתירדם, jusqu'à que tu dors, כשתקום, quand tu te lèves, קח עוד טאבלט, prends encore une tablette, כן? האם זה מראה שהאבא אוהב את הילד? Est-ce que ça montre que le père, il aime le fils? לא. זה מראה שהאבא לא אכפת לו מהבן, qui s'en fiche du fils. אבל attention, Aaron, on est en plein confinement là, les tablettes c'est important là. Ouais. Alors, les tablettes c'est important, l'éducation c'est important, Achinour c'est chachouv, la shevet im hayeladim, s'asseoir avec les enfants et profiter justement de ce temps-là qu'on n'a pas quand on travaille avec sa famille, c'est aussi important. Alors maintenant la nekuda ipshuta. Quand un père il vient, il embête son fils. Pourquoi il l'embête? Parce qu'il l'aime, qu'il ouève auto, qu'il repatte lo mimeno. Il a quelque chose, il veut pas laisser son fils dans cette situation-là. On dirait qu'il te donne pas. Il t'aime. Il se préoccupe de toi. Donc comme il se préoccupe de toi, des fois il te donne, des fois il te donne pas. Des fois il me chez tes vacances, des fois il veut que tu demandes. Des fois il me chez lo, des fois il veut que tu pas cette chose-là. Qu'ils aient l'otov bijulcha parce que c'est pas bon pour toi. Ken? Az omer lecha, az im ata mevin shata ben shel hakadosh baruch hu, t'es le fils de Dieu. Az gam ksheyesh dvarim shekzat koavim, quand il y a des choses qui font un peu mal, ou shemafrim qui dérangent dans la vie, az akol beseder. Hachem choshev alecha, Dieu il pense à toi. Hachem doeg lecha, Dieu il se préoccupe de toi. Comme shamarnu, sharambam omer, que le Rambam dit, im ben adam roe shelo baim alav misurim, que si quelqu'un il voit que sur lui ne viennent pas de souffrance et rien du tout, az et shatriligdog qui commence à se préoccuper. Azamarnu, on a dit c'est quoi souffrir? Mazé lisbol, c'est maspik sheratzita lotzi madbea shel 10 shekel v'otzeta 5 shekel. Tu as voulu sortir une pièce de 5, tu as sorti une pièce de 10, tu dois remettre la main dans la poche, Zegvar, Nirshav, Isurin. C'est déjà considéré comme des souffrances. Anachnu lo rotzim Isurin Kashim, on ne veut pas des
des souffrances qui sont difficiles, vegam lorotzim nisayon, on veut pas, אנחנו אומרים לא לבוא לידי ניסיון et ne pas venir à un nisayon, אז בעזרת השם שכולם יהיו בריאים, שלמים, que tout le monde soit baril, shalem, ושכולם יבינו, que tout le monde comprenne, שהקדוש ברוך הוא כל מה שעושה איתנו, tout ce qu'il fait avec nous, זה לטובתנו, c'est pour